פרופסור צחי גרוסמן, שלום לך. ערב טוב, ירון. אני חייב להגיד לך שצפיתי אתמול בכתבה ודי תפסתי את הראש, לא ממש האמנתי. וטרינרים משתתפים בהצבעה על החיסון, מחליטים כן או לא, זה כאילו מערכון של ארץ נהדרת, אבל זה לא, זה המציאות. קודם כל ממש לא. אני רוצה רק לשים את העיקרון בפני הצופים. הנושא הזה של החלטות לגבי חיסונים הוא נושא שמקיף היבטים רבים, חלקם מדעיים רפואיים, אבל גם היבטים תקשורתיים, חברתיים, משפטיים. ולכן מקובל, וגם בארצות הברית, בגוף המכובד שנקרא המרכז לבקרת מחלות האמריקאי, ישנם בחברים המצביעים כאלה שאינם רופאים, מתוך ההבנה שהם מייצגים היבטים אחרים של הנושא. ולכן גם בארץ, אני לא חושב שאם זה וטרינר או לא וטרינר, זה משנה כרגע, כל זמן שזה לא רופא. ולא רופא, בהחלט יכול להיות גם... אז אתה יודע מה, אני אתקדם איתך, לא וטרינר. מה הרלוונטיות? באמת אני שואל אותך, כחבר בצוות, מה הרלוונטיות של יועצת תקשורת להצבעה הזו, של קב"ט במשרד הבריאות? מה הרלוונטיות שלהם? ירון, אני לא, בניגוד לך, לא עברתי על הרשימה מתחילתה ועד סופה, ויכול להיות שצריך לבחון אותה מחדש, ודרך אגב, אני חושב שצריך לבחון מחדש כל דבר שאנחנו עושים בכל שטחי החיים. אבל לגבי העניין הזה של נוכחות כאלה שאינם רופאים, אני חוזר למה שאמרתי. לא, אבל אני בכל זאת שואל אותך, אני מספר לך עכשיו על החברים בוועדה, כחבר מוערך בתוך הוועדה, יושב ראש איגוד רופאי הילדים, אתה לא מובך מהזהות של האנשים האלה? חוקרת תקשורת באוניברסיטה, מנהל אדמיניסטרטיבי במרכז גריאטרי, אתם אנשי מקצוע מכובדים, זה לא מבייש אתכם? אני שמח שאתה מונה את האנשים האלה. לגבי איש ביטחון אני לא מכיר ולא יודע במי המדובר, אבל לגבי חוקר תקשורת זה בדיוק מתחבר למה שאמרתי קודם לכן. ההחלטות שלנו, אם לא נדע איך לתקשר אותם נכון, איך להעביר אותם נכון לציבור, לא משנה כמה הם יהיו מגובות מדעית וביולוגית, אנחנו נכשלנו. אבל למה היא צריכה לשבת, אתה יודע, להצביע, שתשב רק בחדר, למה היא צריכה להצביע על החלטה כזאת כבדת משקל, החלטה תקדימית ראשונה בעולם? אני באמת מתקשה להאמין שאתה לא מזהה את הבעייתיות. יש לי יתרון אחד עליך שאני יושב בדיונים האלה 3 שעות, שומע איך הם מתנהלים, רואה את המקצועיות והרצינות של הדעות שמובעות שם, רואה איך מתקבלות ההחלטות, את תהליך קבלת ההחלטות, את השיקוף שלהם לציבור יום למחרת כבר. אני שלם לגמרי עם התהליך כפי שהוא נראה כרגע. אז אתה יודע מה, כיוון שאתה מתייצב מול המצלמות באמת באומץ, אני לא אומר את זה בציניות, תן לי להקשות עליך עוד קצת. בבקשה. אומרת שעות לפני ההצבעה על החיסון הרביעי, דוקטור שרון אלרועי פרייס בקבינט, היא אומרת, אין לנו מידע מספק לגבי יעילות ובטיחון החיסון הרביעי. עכשיו, סלח לי שאני אומר את זה בכזו הכללה, כן? אבל לצד הרופאים, שאגב רק פחות מחצי מהחברים בוועדה הם רופאים, לצידם גם וטרינרים ויועצי תקשורת מתכנסים באותו צוות ומרשים לעצמם לקבל החלטה בפסקנות כזאת, החלטה ראשונית בעולם. מה הציבור צריך להבין מזה, פרופסור גרוסמן? אני ממש מתחבר למה שאמרת, ואולי מספר עוד סיפור, איך אנחנו בכלל דנים. לפני הדיון עצמו ישנה כשעה שבה מוצגות איזה 5 או 6 מצגות מאנשים באמת מקצועיים בתחומים האלה, שחושפים לכל המדיינים, כולל המדיינים שבאים מעולמות אחרים, עולמות של תקשורת, עולמות של ביולוגיה אחרת, תקרא לזה וטרינרים, חושפים בפניהם במצגות האלה את כל הנתונים המדעיים, כולל גם את אלו שחסרים. ואז אחרי כשעה, שעה וחצי, רק אז מתחיל הדיון, שבו כל אחד בדבריו מסתמך על המצגות שהוא ראה. עכשיו, היכולת של וטרינר להקיש מ6 מצגות שהוא ראה, היא לא נופלת בהרבה מיכולתו של הרופא, כי כולם נחשפים לאותו חומר מקדים, וגם של הקב"ט, נדרשים לעשות אנליזה. גם הקב"ט? שוב, אתה נכנס פה לנישה, ירון, אני לא רוצה להתייחס על הקב"ט. למה? אתה יודע, זאת לא נישה, כי אני אומר, אז בוא, גם אני אהיה חבר בצוות. אין לי שום ידיעה אפידמיולוגית מומחית. בוא תיקח אותי, גם אני יודע להסיק מסקנות. כשאני שומע היום, כשאני נוסע במונית לדוגמה, ואני מדבר עם נהג מונית, לפעמים התובנות שלו על חיסונים חשובות בעיניי, לא פחות ממשהו שאני שומע בדיון הצט"ם בזום. האמת, אני חייב להגיד לך, פרופסור גרוסמן, אני די בשוק שאתה אומר את הדברים האלה. באמת, אני באמת בהלם, אני אומר לך את הדברים בצורה כנה. אני אגיד לך מדוע, ירון. זה לא שזה גורם לי להחליט אחרת. אבל בחיסונים התחושות שאנחנו קולטים מהרחוב ומהעם ומהאזרחים על איך הם צופסים את החיסונים האלה ואיך תהיה ההיענות שלהם לגבי המלצות שלנו היא מאוד מאוד חשובה. אם אנחנו נמליץ המלצות מנותקות לגמרי מההלך רוח שמבטא את היכולת להתחסן, את הרצון להתחסן, אנחנו לא נעשה כאן עבודה מקצועית. אוקיי. פרופסור צחי גרוסמן, תודה שדיברת איתי. תודה לכם.